חודש אדר, כתבה ריקי זקן. חודש אדר, שישי משניים עשר. חודש אדר, חודש נהדר. חודש נהפוך הוא כאן, חודש של אוזני אמן. עם תחפושת ורעשנים חוגגים את חג פורים. ענקים וגמדים משלוח מנות זה לזו שלחים. במגילה נספר על המלכה אסתר ועל המלך אחשוורוש אשר נדדה שנתו, ומרדכי היהודי רוכב על סוס אביר ברחובות העיר. כל היהודים עם תחפושת ורעשנים חוגגים את חג פורים. חודש אדר, שישי משניים עשר. חודש אדר, חודש נהדר.